Chị, xin chào. שתיים יותר לאט ממה שעשית עכשיו, הרבה יותר לאט. זה לא קרב עכשיו, עכשיו מסתכלים על התנועות שאתה עושה. עצור, תחזור לאגרוף, לאן הוא מכוון? זה צריך להיות ככה, גבוה. עשית לפחות את הקודם נמוך יותר. תתחיל מההתחלה, תעשה יותר לאט. שתי טעויות, שלוש, ואיפה?
אוקיי. ועוד שתי טעויות. תעשה שוב, אז אולי... יותר לאט. יותר לאט. נכון? הנה. יומי. יומצ'י, סיג'ר. איפה עושים קיאב בטלו קיוב ג'אנרס? איפה עושים קיאב בטלו קיוב ג'אנרס? מה? מוכן? שוב. תחיל. הנה. תמבי. קיר אופצ'י, סיג'אק. אוקיי, אתם תעשו אנדון קירוגי עכשיו, שלושתכם במשולש, אז...